שלום לכולם. שואלים אותנו לגבי ערכי הקודקוד A, זאת אומרת מה ה-X ומה ה-Y של הנקודה הזאת. אני יודעת שהמשולש הוא משולש ישר זווית ושהשטח שלו הוא 8. בגלל שאני יודעת שהמשולש הוא ישר זווית, זאת אומרת שנקודה A נמצאת בדיוק מעל לנקודה B מבחינת ציר ה-X שלה. זאת אומרת שאם ערך ה-X של B הוא 7, זאת אומרת שהנקודה הזאת על ציר ה-X היא 7, זאת אומרת שגם ערך ה-X של A הוא 7. אז כבר אני יכולה לפסול את תשובה מספר 1 ותשובה מספר 4. עכשיו כדי לדעת את ערך ה-Y של נקודה A, אני צריכה להשתמש בנתון שהביאו לי, שזה שטח המשולש. שטח המשולש זה צלע כפול צלע לחלק ל-2. צלע CB שווה לערך ה-X של B פחות ערך ה-X של C. זאת אומרת 7 פחות 3. CB שווה 4. AB שווה ל-Y שאנחנו לא יודעים אותו פחות 2. בוא נקרא כרגע לגודל הזה, AB, הצלע, נקרא ל-X. אנחנו יודעים שהשטח צריך להיות שווה ל-X כפול 4 לחלק ל-2 שווה ל-8. אם אני אצמצם את המשוואה הזאת, אני אקבל ש-X שווה, קודם כל אני מצמצמת 4 ב-2, נשארתי עם 2, 2x שווה ל-8, x שווה ל-4. אם x שווה ל-4, הצלע הזו שווה ל-4, אז אני יודעת שהמרחק בין b ל-a הוא 4, מבחינת ציר ה-y, מבחינת הגובה. אם יש לנו כבר מ-b ל-0, 2, אני יודעת ש-a נמצאת ב-6, 7.6, תשובה מספר 3.